מייצג עבורם יותר מדי פשיזם או שוביניזם, יש כאן מזרקה שהיא בדרך כלל בנה במים, אני לא יודע למה סברו אותה, אבל כמובן שהיו הרבה הפגנות של תושבי קופנהגן נגד ההקמה של הפסל, אבל יש כאן הפסל קיים וגם מאוד יפה, כי כשיש מים אפשר לראות את התנועה של המים שם, אז המשרשה זורקת מאחורה ומהנחיריים של... כן, יאללה, נמאס לי מ... אבל דיר בלאק פעם שעברה נפלו כאן. תלכי רק עד הקצה פה, ליבי. אני יורדת, שתצלמי. יש שם את המבצר של המלט, ואין סביור, ואין סביור, וחוף ה... תיזהרו לא לאכול בסוף את זה של כבש. איזה חרא של כבש. זה הריח שונה. מניון. אחד מהם אנחנו רואים כרגע ממול, אחד נמצא מימין לנו. זה קרחון שנקרא אי אפשר ליוטול, אבל יותר בהמשך אנחנו נראה את קרחון יותר גדול ממנו שנקרא מירדר שלכם. זה התחיל דחתי את ליוטול. לא, מה שקרה כרגע זה קרחון, הכל הלבן הזה. הלבן, אבל איפה את רבה? מה שפח הקדמי שלנו? לא נקבר ל... אבל יש שנים שבהם לא יורד הרבה שמש, ואז הקרחון, המסע שלו, יש איזה מאזן שלילי, זאת אומרת, ואז הקרחון נמס, אבל הוא לא גדל, ואז הוא מתחתן אחורה. כל הקרחונים הצליחו של דרום אמריקה וארגנטינה, כולם הם יחידים, היחידים שגדלים זה עדיין בארגנטינה. לא, יש כמה קרחונים אמריקה שגדלים מדי שנה. זה מאוד לא ברור כרגע, מדברים על אפקט חממה שחלק מהקרחונים נוסדים וחלק מתקדמים, זה לא נכון. ישנם כאלה שמתקדמים, יש כאלה שמתקדמים. תבואו בחורף, יש פה כמעט ואין זמימה של מים. עכשיו, חלק מההדלקה של הקרחון, ככל שחל יותר, אז יש כדירה של המסע, Thank you.
כמו שבל. ואז הקרחון מחליק על גבי חומר הסיכה הזה, זה לא, לא, זו תמונה יפה של אחרי רכב עם האפיק וה... גדול באזור הזה. כן, זה לא הגדול באירופה, גדול באירופה. לא, לא. הגודל של הקרחון הזה 800 קילומטר ברובם. כאשר מתחתיו אמרתי יש הר געש את הקסלה. קסלה זה שם של מכשפה שחיה פה בתוך ההר. והיא לפני זה, לפני כ-200 שנה, היא הייתה נוהגת לרדת מהבית שלה, היא הייתה יורדת על הכפר, יש עוד כבר לא קטן, והייתה כל פעם גונבת בחור צעיר.
רגיל, הייתה מתאהבת במקום צעיר, פושטת בו, לוקחת אותו אליה לקרחון ולמעשה את שבוציו היו נעלמים. הם נמסע אותו. ותושבי הכפר לא ידעו אף פעם מה קורה עם הבחורים האלה, לאן הם נעלמים. המות פיעה אותם. יום אחד היא חטפה בחור אחד, חסון במיוחד, יפה, בחור יפה, וחטפה אותו אל תוך הקרחון, ובדרך כלשהי הבחור הצליח להימלט, לברוח אל הכפר וסיפר לתושבי הכפר למעשה מה עלה בגורלם של כל הבחורים. תושבי הכפר הנזמים יצאו עם כלשונים, עם אש, ועם... והבריחו את קטלה, את המחשפה, פנימה עמוק עמוק לתוך הרגש, ומאז כל כמה שנים היא מתנקמת בהם. יוצרת התפרצויות גדולות בתוך ההר, והשיטפונות הרסו למעשה את כל הכפר. ישראלים, אחד אחד. עכשיו, קודם כל קלורה איסלנדית בלב הסיפור. מעל הקרחון יש מעין שכבת ענן דקה. מה שקורה, מעל הקרחון יש אוויר קר מאוד, ואז באוויר קר דברים מתקפצים, ותמיד מעל קרחונים אתם תראו מעין ענן, ותראו מעל ענן שלמעשה מעין לחוד על הקרחון ולא זרים לנו, כי האוויר הקר תופס אותו ולא גורם לו להתקשן.
שימי אותו מתחת למהיר שלך.
Thank you.
הדברים המעניינים בתפורות בולקניות זה נושא של נטישי בזרק. תודה. יש שם הרבה פאפים. משם את רואה פה על הקצה. פה, עכשיו הוא מגרד לעצמו את ה... מסובב את הראש. ראה אותו? לבן. וקו ישר איפה שאני עומד, קו ישר למעלה. לפאפינים קוראים להם בעברית תמשאים. איך? תוקיים. תמשאים בעברית. תמשאים? תמשאי, כן. אוי, הוא גדול. תן לי לראות קצת. איפה הוא? כן, הופ. נשים עוד על הרשת ולמדבר. גם אגב לא יצאה. מטיף אותך. תראו פה, אני הייתי פה באפרים, זה לא היה. עבשתי אותם על הדבר הזה. איך הוא מטרחון? בת מניוקר. בת מניוקר. בת מניוקר, הוא בדרום, לא הייתי חושב כמחה. כן, עבשתי אותם, זה לא היה חושב. אנחנו נתראים על התחום פה היום גשום. מה לצלם? אותך מה השם? אז הם אמרו לי פעם שראו לזה מחשפה. מי אמר לך? מישהי. אולי. אוי, יש שם אנשים למטה, איזה סדק. יו, יו. יש פה שכנים. תראי איזה סדק. גאולה. הדסי של השכנת. גאולה. כן? אני אמרתי שם. את רואה שם? Thank you.
Aberto com simula. דודו, מה זה? זה שחיקה של סלעים על ידי הקרח, לא? מה? איזה יופי. איזה כוח אדיר. תבואו לקנות חודש, חלק מזה כבר לא יהיה. אז בואו נסעוד בכמה מטרים. מה הם מנסים אותו, אה? תודה. והיזם מגיע לך. החורף יורד הרבה שלג למעלה. ואז הלחץ על השלג, תוכל להפסיד כל הקרחות, בדיוק הוא מבדל. עכשיו, אם לא ירד שלג, לא יפסיד. תגיד, איך מה שקודם יכולה להזיד על זה? מה זה יורד שלג? בסדר, אבל איך אני מבין את מה שקודם? הלחץ למעלה הוא כל כך גדול, למה אתה חר כולו בך?
Thank you.
Something's telling you. Puffin ship. הנה חמסן אחד בנייה, לא זה שחר. למה? שחר אתם יכולים Come on.
מוכרים דולר.